ספורט ברשת, בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב קליל, ברקת 7 חיפה, פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. איזה גדי, איזה עם נס, לא היה פה, הנס הגדול ביותר שאני נמצא איתכם פה היום, גדי נס, אלמנו אותו ככה לתקופה של 4 ימים. אתם מצטרפים אלינו לספורט ברשת המשודרת אליכם מאולפני רדיו חיפה באמצעות הפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק ספורט ברשת ובאתר האינטרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה. איתי באולפן סוכן השחקנים עורך דין שחר גרינברג הגדול, וניסן קניאס, כמובן איש יקר, על הפקה והביצוע הטכני באולפני רדיו חיפה, כמובן האיש והאגדה, וכמובן אני פה, דורון בנדור, איתכם. חד משמעית, חבר'ה, חם אש בחיפה, מה קורה עם האור בוזגלו? מה, למה? הוא היה צריך לחתום, לא חתם, כן יחתום, כן סיכם, לא סיכם. תראה. חבר'ה, מה האור בוזגלו? טרם חתם, אני לא יודע מתי יחתום, יש פערים. ניסן, תקשיב טוב, הסאגה הזאת מתחילה כבר להימאס. נכון, אבל אסור לשכוח שמאור בוזגלו עדיין לא קשיר לשחק, ולכן למכבי חיפה יש זמן. גם למאור בוזגלו יש זמן. גם למאור בוזגלו יש זמן. למרות שאני חושב שכבר שתי הצדדים הביאו את רצונם בשידוך הזה, גם מאור מאוד מאוד רוצה, ואני יודע גם מקור ראשון שהוא כבר סגר, דירה פה פחות או יותר קרוב, אז החיים שלו... ניסן, סגר דירה בקיסריה, הוא יכול לשחק גם... הפערים הם בערך $100,000, אני מאמין שזה יסגר... בוא, אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים הקרובים. בוא, אבל מכבי הוציאה הודעה רשמית, ועם התמונה שלו, סיכם, והכל סגור, ומה אתה... רשמי זה... זה לא היה רשמי עדיין, אבל זה... התמונה הייתה רשמית. שהילד שב הביתה. אנחנו כבר הילד שב הביתה, ואבא שלו סימס לי יש, וכולם הכל טוב יפה, ופתאום היום... זה יסגר, דורון, זה יסגר. יום ראשון, ראשית ברור לי לאן ילך, אין לו עכשיו... לא רק אין לו, גם מכבי חיפה לא יוותרו עליו. אני לא רואה שום מקום כרגע שהוא הולך, אבל חבר'ה, עצם העובדה שזה לא נסגר, כל זמן שזה לא סגור, לימדו אותנו שחר גרינברג, ואתה עורך דין במקצועך וסוכן, כל זמן שזה לא נגמר, זה לא... עד שאין את הפלום בהסכם בקרה, אז אין כלום. אבל כמו שניסן אמר, אני גם חושב שזה ייסגר. אני מסכים איתך שזה נמשך קצת יותר מדי, וזה, אתה יודע, זה נהיה קצת סוג של מסטיק כזה, וזה לא היה צריך להיות ככה. אני מעריך ששני הצדדים לא רצו שזה יגיע למצב הזה, אבל בשורה התחתונה, אתה יודע, כמו שאמרת, הוא עדיין לא קשיר. כל אחד מושך את זה לצד שלו. זה לגיטימי במסע ומתן. ואתה יודע, בסוף זה ייסגר, בסוף הוא יהיה כאן וכולם יהיו מבסוטים. ואתה יודע, אנחנו, ראשית אנחנו רוצים להיות אופטימיים שבחלט הוא יהיה פה, אבל אתה יודע מה, אולי גם המזל של מכבי חיפה, שאנחנו כל הזמן מתעסקים ברמי גרשון, חוזר לאימונים, בבוזג לא יחתום, בדו סנטוס ועצוע תכלס, אבל יש בעיות עמוקות הרבה יותר. מכבי חיפה לקראת שבועיים גורליים ביותר, לקראת שבוע. המשחק של רעננה, אני חושב שזה משחק סופר קריטי עבור גיא לוזון, בגלל הרצון של הקהל, של כולם, לראות משהו אחר פה. תסכימו איתי. לראות התחלה וניצנים של דרך חדשה, מעבר לתוצאה שהיא מאוד מאוד חשובה במשחק הזה, שמכבי חיפה חייבת את ה3 נקודות, אחרת באמת יהיה פה קרייסס במועדון, אבל אנחנו גם רוצים לראות דרך. רוצים לראות את מכבי חיפה משחקת נגד הקבוצות האלו ומגיעה להזדמנויות. לא יכול להיות שמכבי חיפה ב-180 דקות, 90 דקות נגד בני יהודה ו-90 דקות נגד אקו, לא בעתה ולו בעיתה אחת למסגרת. זה מאזן עלוב. ניסן, דיברנו על הכל, אבל תסכים איתי שהסיפור המרכזי זה רעננה. לא יעזור כלום את רעננה. אתה חייב לנצח. אין סרט, זה ברור. רגע. לפני אקו, כולנו פה אמרנו באולפן חייבים לנצח את אקו. ועוד בתבוסה, כולם גם אמרו על תבוסה. גדי ישב פה, 4, 5. טוב, גדי מפציץ, גם אליפות. אגב, יש לנו פה, אם גדי נתחשבן אחר כך על כל ההצהרות שלו, זה הזמן שלנו ככה לתת לו איזה גליץ' פה. אבל יש לנו אורח מאוד מאוד שאני מוכיר אותו, אני רואה אותו בתקופה האחרונה מפרשן בטלוויזיה, ומאוד מרשים אותי, וזה לא אחר מאשר אוהד בוזגלו. ערב טוב לך, אוהד בוזגלו. אהלן, ערב טוב לכולם. תגיד לי, איך אתה לא מאמין? אתה יכול להסביר לי? תשמע, אני 9 עונות ברציפות הייתי על הקווים, ולא כל מאמן יכול להגיד את זה. זה הזמן שלי כנראה להסתכל קצת בפרספקטיבה רחבה יותר מבחוץ, אז אני מקבל את זה באהבה. אגב, נמצאים איתי כאן עורך דין שחר גרינברג, סוכן השחקנים, אתה בטח מכיר, וניסן קניאס,
בהחלט שהוא מוכר מאוד לאנשי מכבי חיפה, ובכלל, אנחנו התחלנו ופתחנו, כמובן במקרה הזה, פרסמתי בוואן היום על עדיין פערים בנושא של מאור בוזגלו, אנחנו מבינים עכשיו גם מניסן שיש פערים של משהו כמו 100,000 דולר, בגדול בוא תעשה לנו קצת סדר, האם אנחנו צריכים להיות פסימים או אופטימים לקראת הבאות? אני תמיד בעד להיות אופטימיים, אני לא מעורה בפרטים, אני הבנתי שיש פערים מסוימים, מעבר לזה אני לא ממש... זאת אומרת פערים יש, אין עדיין חתימה. אם לא היו פערים, אז... לא, בהחלט. לא, ברור, ברור. ממה שאני יודע... חתימה כנראה שמשהו שם מפריע, אני באמת לא יודע... ממה שאני יודע, המחלוקת היא, אם החוזה נכנס לתוקף עכשיו, הוא אמור לקבל... שכר שהוא מופחת ממה שהוא יהיה בעתיד. נגיד אמור לקבל בחודש 65,000 דולר. דולר ועכשיו 25, בגלל שהוא עדיין לא משחק. נכון, זה מה שאני כמעט יכול לזה. שהוא ישחק, אז החוזה ייכנס לתוקף. אז אני מאמין שהם ייצאו את הדרך, איך אומרים, הם חייבים, עם כל הכבוד. לגשר על הפערים האלו שהם לא כל כך גדולים. בוא נעשה סדר. לבאר שבע הוא לא יחזור. מכבי תל אביב סגורה. אין פה הרבה אופציות, יש למסע מתן. קודם כל היא לא סגורה. אני מעריך שהם... הם יסתדרו, הם יסתדרו. הם יסתדרו, ובסוף מאור יהיה איפה שהוא רוצה להיות. בדיוק, זה הכי חשוב. ואיפה שרצו אותו הכי הרבה. כן, והוא רוצה להיות פה, אם אני לא טועה, כי אני ראיתי את ה... כדאי לו להיות פה, עד. תשמע, אני... מקצועית, מקצועית. נתק את עצמך רגע. איזה אוויר לקחת עכשיו? נתק את עצמך, ואתה יודע, התשובה המקצועית של מאמן. קודם כל כן, אבל אני... יש כאילו מעבר. אני כמאמן בעד ששחקן מהסוג של מאור אמור להוות את הערך מוסף. עכשיו, אין כמו להכניס שחקן לקבוצה שהיא מכונה, שהיא רצה, לתת לו את הדקות, לתת לו פה להיכנס, שם להיכנס, והוא ידבור ביטחון עם קבוצה שרצה, עם קבוצה שמנצחת. ברגע שאם הוא אמור להיות במרכאות המושיע או המשיח או אחד שיחזור מפציעה ופתאום ייקח את הקבוצה על הגב, אז פה אני כבר רואה את זה כבעייתי, גם מבחינה מנטלית. אני מאוד הייתי רוצה שמאור ייכנס לקבוצה, ואגב, מכבי חיפה נבנתה לשם כך, נבנתה נכון. להיות קבוצה שתדבר חזק ושתרוץ, אני הייתי רוצה לראות אותו מצטרף ומוציף את הערך מוסף שלו, עם הנייחים, עם השכל, עם הסטייל. אבל עוד, בעזרת השם, עוד חזון למועד, בוא, אתה רואה את מכבי חיפה מהצד. ומה עובר לך בראש, אמיתי, אחרי שהם מפסידים שני משחקים מול קבוצות, כמו בני יהודה והפועל אקו, שהם לא בלבל שלהם, ומנצחים אוקיי את באר שבע. מה הבעיה של מכבי חיפה? תעזור לנו בזה. וואה, תעזור לי בזה, אני עד היום... ראיתי, כן. אני ראיתי את במשחק נגד בני יהודה, אני הייתי, ואת השאר ראיתי. תשמע, אני העברתי ביקורת לא קטנה, ואנשים אפילו הופתעו, כי מאור... על מי? על גיא לוזון? וואו, איך תביא את מאור עכשיו? על גיא לוזון? מה זה? לא, על איך שמכבי חיפה נראית. ברור, ברור, ברור. גיא לוזון, חלילה, להפך. אני רוצה בהצלחתו, אני הפכתי להיות תועד מכבי חיפה עכשיו. החוזה עוד לא נחתם, אני מזכיר לך. לא משנה, עדיין. בני יהודה ומכבי חיפה כרגע. אוקיי. אני אוהב. תשמע, אם אני מנסה לנתח כמאמן, אז תראה, קודם כל גיא לוזון מדבר שהוא לא מצא את האיזון עדיין, ואני טוען איך בשלב כזה אפשר להגיד שלא מצאנו את האיזון, איפה כל המשחקי אימון, איפה משחקי הכנה, הטרומונה, המחנה אימון, היה אמור כבר למצוא את האיזון מזמן. ולמכבי חיפה יש כלים ויש חומר שחקנים שבעצם כל התפקיד של המאמן הוא בעצם למצוא את האיזון, והוא בעצם למצוא את הרכב המנצח. עכשיו, הטמפו, הקצב משחק של מכבי חיפה, הוא איטי מדי, הקבוצה לא מוצאת פתרונות מול צפיפות, וקבוצה שרוצה לרוץ חזק בצמרת הגבוהה, זה הדבר הראשון שהיא צריכה לדעת, נכון. איך לפרק מערך מקוות של היריבה, ואיך לנצח את הקבוצות הפחות טובות. אף מאמן לא יצליח לפתור את זה היום, כן? אוהד, אני מאמין שלפצח מערכים כאלו, זה לא בהכרח כמו שגיא לוזון חושב, לשחק עם 4 ו-5 חלוצים, כי מה שקורה, לפצח מערך כזה, אתה צריך להחזיק כמה שיותר בכדור ובחלק המגרש של הקבוצה היריבה. מה שקרה למכבי חיפה, הם מאבדים את הכדור ולקח 2-3 דקות עד שהם זוכים בו מחדש. אני רוצה לראות שחקנים מתנפלים על הבלמים בחלק שלהם, שבועטים מרחוק, שמכריחים את הבלמים לצאת החוצה. מה הנוסחה? מה הנוסחה של... אני אתן לך כמה אלמנטים מול קבוצה שמכווצת, וזה קצת שונה ממה שאמרת. אני חושב שקודם כל צריך להזמין את היריבה להיפתח. נגיד אם אקו לצורך העניין מכווצת ומסתגרת, לתת לה להרגיש טוב, כמו שמכבי... לא ללחוץ, כן? לתת להם להיפתח. ברגע שאקו
הייתה שולחת שחקנים קדימה, אז האיכות של מכבי חיפה בשטחים הייתה באה לידי ביטוי יותר. כן, אבל מה קורה אם יש קבוצה ממושמעת כמו של אבוקסיס והיא לא יוצאת? אגב, גם הוא לא נכון. אבוקסיס לא יצא. ניר קלינגר במשחק, סליחה. לא, אל תשווה את קלינגר. לא, קלינגר הצליח להוציא את בני יהודה, נתן להם להרגיש קצת טוב במחצית הראשונה. זה עבד בדיוק לפי התכנון, והם ספגו. עם כל הכבוד. אני מסכים איתך מאוד, דורד, צריך לתת להרגיש טוב. בני יהודה, בסמי עופר, לעיני 1,500 צופים. לא, ראשית, היו 4,000. 4,000, מכבי חיפה 30,000, זה עבירה אחרת, זה משהו אחר לגמרי. אני מסכים שנינו. לא מכבי חיפה, אני מסכים, אבל קבוצה שאתה נותן לה לצאת, היא חייבת לצאת. ברגע שאתה נותן להם את השטחים, הם יהיו חייבים לשלוח. ואז תהיה בהתקפה מתפרצת, אבל לא היה רוקביצה ולא היה זלליך. מי בדיוק היה עושה את ההתקפה מתפרצת? את גיא לוזון אומר שמול צפיפות הוא שם שחקנים יכולת אישית, שאגב זה נכון, יכולת אישית מפתחת צפיפות, אבל... נכון, זו הייתה המטרה. הוא משתמש רק בשחקני אמצע. ומול קבוצה שמתופפת, אתה שחק דרך האגפים. ומכבי חיפה לא רווחה וכולם נכנסו לאמצע, ובעצם שחקו לידיים של אקו. ועוד פעם, זה רק חלק קטן. גם ההגנה של מכבי חיפה לא מספיק טובה, לא מספיק יציבה. רמי גרשון, אני חושב, ברגע ש... כאילו צריכים אותו יותר מהכל, ודוסנטוס לא שיחק במשחק האחרון. אז יש הרבה בעיות, אבל עדיין, גם מכבי חיפה... אתה יכול להסביר לי איך אתה מגדיר את קאיו? שחקן שהביאו אותו בכל תרועה, תקשיב טוב, עמד במגרש. זה פשוט לא יאומן. יכול מאוד להיות שיש פה נפילה? קודם כל מדובר בשחקן שבסגנון משחק שלו הוא לא דינמי, הוא שחקן של שכל, של בעיטה מרחוק, של טכניקה. הבעיה היא שהוא גם לא בכושר, ואת זה צריך לזהות. הוא לא בכושר משחק מרבי. עכשיו ניסו להכניס אותו על ידי לתת לו דקות משחק שזה לגיטימי, אבל ברגע שזה בא על חשבון הקבוצה, הרי גם גילי ורמוט וגם קאיו וגם דמרי, זה שחקנים שעדיין לא רצים מספיק של שלושה, גדול אתה, נכון, ראיתי את זה גם במגרש, זה הבעיה, מכבי חיפה לא יכלה לזכות בכדור, הפועל עכו הניע כדור בחופשיות, בגלל זה קלונס החלוץ היווני נאלץ לרדת למטה בהרבה מאוד פעמים, גם חלוץ 9 וזה גם לא כזה נייד, בדיוק, 4 שחקנים כאלו, זה פריבילגיה גדולה מדי, שחר, לא יכלת להביא לנו משהו כמו סוליליך, מהיר, דינמי, נכון. או עבד, או יש, לא חסר שחקנים. רק הוביצה. כן, אבל פתאום, אבל הוא צודק, כי פתאום שיש אחד כמו סולליך על המגרש, אתה רואה את ההבדל מול כל האלה שם. ברור. הוא מכיר גם את המגרש העקועי. אחד מהיר, אחד לגוף, אחד טכני. זה איזון. אוקיי, ניגע בעוד נקודה אחת ברשותך לגבי קוסטנטינו, ואני חושב שהעציבות שלו עם אלברמן נכשל. זאת אומרת, שניהם לא יכולים לשחק באותו קו. לא, אני חושב שכמו קאיו, גם קוסטנטינוב, כמה שרואים אותו בנבחרת בולגריה, אולי הוא משחק, הוא לא בכושר. אני לא מסכים איתך. לפי דעתי, לא מסכים איתך. הוא לא משחק בתפקיד שלו. הוא לא משחק בתפקיד שלו. אני חושב שמבחינת כושר, משחק, יש לו כושר משחק מעלה. אם מאמן נבחרת בולגריה מחליט להרכיב אותו במשחקים כאלה חשובים, אין סיכוי שהוא ייקח שם צ'אנס. זה שדברים לא מסתדרים ולא הולכים. אני יכול להגיד עליו, על השחקן הבולגרי, שהוא, קודם כל הוא שחקן משלים. זה לא השחקן שיעשה את ההבדל. אני אהבתי את ההצטרפות שלו לרחבה, הוא מאוד נייד, מאוד דינמי, אבל הוא צריך להיות שחקן שבעצם נותן ערך מוסף באמצע. לא, הוא ממנו לא יתחילו הדברים הגדולים. הוא לא שחקן מבריק. צריך לדעת גם מה לצפות משחקן כזה. השאלה אם אתה לא צריך לצוות אותו יותר קדימה, כמו שהוא משחק בבולגריה. הוא קוסט טו קוסט, הוא מרחבה לרחבה, הוא דינמי, הוא נייד, עושה הגנה, עושה התקפה. הוא צריך להיות 50-50 קלאסי, לדעתי הוא מתאים בשלישייה. זאת אומרת, עם אלברמן נגיד אחורי, אז אולי והוא. מהשניים. זה יותר מתאים לו מאשר הוא ואלברמן לבד מאחור. אוקיי, שינויים לקראת רעננה, הם יבואו אוטובוס פה, ימידו לנו ברחבה, חד משמעית. מה אתה עושה? אז ראה ערך בני יהודה, ראה ערך אקו, לרווח את המשחק, להרים קצב משחק, טמפו גבוה, אני כל הזמן אומר, מול קבוצות שמצופפות, להריץ אותם כמה שיותר, לרווח, לפתוח את המערך שלהם, ומצד שני, הסבלנות פה היא ערך עליון, כי צריך לגרום לרעננה לצאת. אם מכבי חיפה תשלח כל הזמן הרבה שחקנים קדימה, ותשתמש בחלוצי 9 בתוך הרחבה, וכל הזמן תלחץ קדימה, היא תיחשף מאחור, וכרגע ההגנה שלה לא מספיק טובה, שחקנים כמו אבו חצרה וג'ורדן פושה,
יכולים לעשות גול, וואו, אל תלחיץ אותנו, אל תלחיץ אותנו. שמע, אני אגיד לך, דורון. אם הייתי יודע ככה שזה מה שתגיד לי, אני הייתי חושב פעמיים להעלות אותך. אחרי שני משחקים, לא, אבל א' הוא צודק. מה הוא צודק? אבו חצרה, עם כל הכבוד יכול לעשות לנו צרות צרורות פה? שיחק במכבי חיפה? לא, בסדר. שיחק במכבי חיפה? אני אומר, אני המלצתי עליו, אני טעיתי. כל שחקן ששיחק במכבי חיפה? השחקן שהבקיע את השערים נגד חוזז, נגד... אתה הכרת אותו לפני המשחק הזה. אבל הם היו שחקנים מהירים. מי יש לרעננה? כל שחקן יכול להבקיע שער עם מכבי חיפה חשופה. אבל יש סטטיסטיקה שאומרת ששחקנים בייחוד חלוצים ששיחקו במכבי חיפה. כן, הם באים לפה והם כובשים. אבל מעבר לזה, אני חושב שאם מכבי חיפה תיכשל במבחן מול רעננה, אז הם בעצם לא למדו כלום, לא מבני יהודה ולא מעכו, ואז זה כבר שערוריה. כי היו לך כאן שני משחקים, כמו שואה אדמה, שהיה מספיק זמן ללמוד, צריך לעשות את השינויים. שש שנים אנחנו בבלופ הזה. זה שנה שביעית, אתם טועים. אבל מנסים, ניסן. שש שנים בלופ שהם לא יודעים לשחק נגד צפיפות. שש שנים. כמה מאמנים אותם פה? היינו כולנו באופוריה רק לפני שבוע. בכל השש שנים האחרונות, את חול באר שבע, את מכבי תל אביב, את ביתר ירושלים, את כל הקבוצות האלה. ניסן, היינו באופוריה לפני שבוע כולנו, שבועיים פגרה. אני לא הייתי באופוריה. היינו על גג העולם, אמרנו, וואו, מכבי חיפה. אל תגידי, דיברנו על סגל מפלצתי. סגל עד היום הוא מפלצתי. עכשיו אתה מזכיר לי שש שנים. אבל אם עכשיו מכבי חיפה מנצחת את רעננה, ועושה עוד ניצחון או שאתה מנצחת את מכבי תל אביב. שנייה, מה שנה שעברה לא ניצחת את מכבי תל אביב. יפה. באותו מחזור. אז אם הם עכשיו עושים שני ניצחונות, אני אגיד משהו אחד. בבקשה. ההתמודדות מול הקבוצות הפחות טובות, כמו שאתם אומרים, זה גם קטע מנטלי, וחייב לשים את הנקודה גם על זה. מעבר לקטע המקצועי שצריך לדעת, תחק מול צפיפות, זה גם בראש, זה קטע מנטלי. אולי מכבי חיפה, שהיא מגיעה מול קבוצה טובה, או שהיא מגיעה אנדרדוג, יש פחות לחץ על השחקנים. זו הבעיה, אבל אוהד. זה צריך שחקנים. מכבי חיפה הייתה אנדרדוג? אפשר להגיד על מכבי חיפה אנדרדוג? נגד באר שבע כן. אתה מבין, זה לא נתפס. לא, לא. לא נתפס. באר שבע בבית לא היינו אנדרדוג. לא היינו אנדרדוג. באר שבע באו גמורים. מכבי חיפה לעולם לא אנדרדוג. נכון, אבל עדיין, אם אתה, גם המוחים של הווינר, בסדר, שמו על יחס על מכבי חיפה, כאילו הפועל רעננה. 3.7, אני זכיתי במשחק. אני עדיין טוען. כן, אמרתי, כי אמרתי, בגלל העצבים שעשו מכבי חיפה רעננה נגד באר שבע. תקשיב, אני מאוד מעניין לי כלום עם גיא, ולא הכרתי אותו לפני כן, אני חייב להודות. אני נתתי לו, לא, יש כאלו 10 מחזורים, 15, אני אמרתי, נשפוט אותו אחרי מחזור שישי. אלו, אלו. משמעית. ולמה? שישה מחזורים, אני מקווה מאוד עבור גיא לוזון, שיהיה לו מעל, יותר מעל 50%, משהו כמו 60, אני מקווה מאוד, יש לו כבר שני הפסדים. דורון, מעבר לאחוזים ועל הנקודות, אני רוצה לראות צורת משחק, דרך. נכון, נכון, נכון. אין את זה עדיין. אבל אחרי באר שבע כולנו היינו מרוצים פחות או יותר. אין לאט לאט, שחר. באר שבע. שחר, אל תתחיל איתי עם תהליך. אבל אתה ראית בני יהודה, אמרת על הפנים. מול אסטן תהליך. רגע, בא באר שבע. כולם אמרו, מחיות כפיים, מכבי חיפה מצוינת, ככה אנחנו רוצים. בא עכו, הכל... כי זה סיפור. שחר, איפה השחקנים פה? השחקנים לא אשימים אבל. כולנו כל הזמן גיא, גיא, גיא. מה עם השחקנים? כולם אשמים. מה זה הדבר הזה, תגיד לי? כולם... עכו תוקפת 4 שחקנים למעלה. כולם אשמים. סליחה? יציבות. אני אומר, צריך יציבות. נכון. אני זוכר שהייתי עם הפועל באר שבע, שנה שעברה. מכבי חיפה ניצחו, בסמי עופר יצאתי עם האוהדים של מכבי חיפה, רק שמעתי את המילה אליפות. ואתם זוכרים את מולנשטיין מה אמר בזמנו? כן. אחרי הפועל. ידוע. צריך ליצור יציבות, צריך לראות שיש יד מכוונת, צריך לראות שיש קונספט והיררכיה בהרכב. תקשיבו, גם אם הקבוצה יש לה... גדול אתה. היררכיה. שזה... אוקיי. אני אומר, גם אם יש סגל שחקנים נוצץ, התפקיד של המאמן, ליצור היררכיה, ליצור הרכב... פחות או יותר, תראו, תמיד יש שינויים, אבל תבנית מסוימת, קבוצה שרצה, קבוצה שמנצחת. אי אפשר כל משחק לשנות את, נכון. את כל ההרכב. 9 שחקנים צריכים להיות בטוחים בהרכב. זה מתאים למשחקי האמון, זה לא מתאים לליגה, ובגלל זה אני ביקרתי אותו, כי הוא דיבר כל הזמן על איזון, עוד לא מצאנו, כן מצאנו, אנחנו כבר עמוק בליגה, זה מועדון גדול, זה מועדון שהשקיע מיליונים, ורוצים לראות תוצאות. אני מקווה מאוד, אנחנו רוצים קודם כל, אגב, 1 עד 10, כמה מאור בוזגלו פה בחיפה? חותם? 11. רגע, תן לו, תן לו, ניסה. סליחה, סליחה. תן לו. באחוזים? עם 1 עד 10? כן. 8.5. וואו, זה לא טוב. יפה מאוד. זה טוב, זה טוב, זה טוב, אז טוב, טוב. מה עם 1.5? לא, זה טוב, הכל בסדר. אתה לא יכול להשלים לו שם את השכר ושיבוא לפה ונגמר? הוא איש כדורגל, הוא לא יכול להגיד לך 100%. ניסה, נתה עם כל העסקים שלך, אי אפשר לעשות השלמה פה? ינקה ללא צריך השלמה, תאמין לי. לא צריך, בסדר. הציעו לו לא אחת בעבר אנשים לתרום ולעזור, והוא לא רוצה. לא, הוא לא צריך. האמת שהוא לא צריך. הוא לא צריך. וזה לזכותו של ינקה. כל כך הרבה כסף שהוא מזל טוב לרפי אוסמו, המנהל, המסור ש...
הבן שלו מתחתן היום, אנחנו נהיה שם ורוצים מצב רוח, חבל שהשחקנים רק לא סיפקו לו מתנת יום הולדת בדמות ניצחון מול הפועל עכו. אז אנחנו רוצים להודות לך מאוד, והשיחה הבאה בעזרת השם תהיה גם בקרוב. אתה יודע מה? בוא נסכם, אנחנו מדברים על יום ראשון, אולי הפנים במכבי חיפה את מה שצריך, את התובנות שלך. יאללה, בכיף. סגרנו. ביי ובהצלחה. 100%. טוב, חבר'ה, מה אומר ומה אספר? סך הכל, אנחנו יוצאים עוד מעט, אני אביא לפרסומות, נכון? אז תעדכן אותי, תעשה לי כמו פסק זמן, שאני אדע. נצא ל... אוקיי, יוצאים לפרסומות, וכבר חוזרים אליכם, כי יש את יובל נעים כבר על הקו, ווואו, יובל נעים, זה חתיכת מאמן שאני מזיק. נעים או נעים? נעים. נעים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. מתם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. פותחים את השנה עם שדרוג מתנה, טויוטה אפגרייד. מתקדמים למגוון דגמי טויוטה ונהנים משדרוג לדגם גבוה יותר ומחמש שנות אחריות מתנה. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה. כפוף לתקנון המבצע. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר, שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר, שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס, עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. להתעורר בכל בוקר לכל רחש הגלים ולחיות את החיים הטובים. יורו טאוור, מגדל היוקרה החדש של חיפה, מול הפארק, נגיעה מהים. שבוע המחירות הגדול בימים א' עד ו', 10 עד 15 בספטמבר, בין השעות 10 בבוקר ועד 10 בערב, במשרד המחירות, רחוב דרך צרפת 63, דירה חדשה, החל מ1,170,000 שקלים בלבד. לפרטים חייגו עכשיו, כוכבית 9435. יורו טאוור, הסטנדרט החדש של חיפה מול הים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. עוד פעם גדי, אין גדי, גדי לא פה, זה בן דור עכשיו. טוב, חבר'ה, אבל אנחנו לעצם העניין, גדי קודם כל שיסע בשלום, יחזור בשלום. אמן. גדי זה גדי, עם כל הכבוד, ואנחנו נותנים לו באמת את כל הקרדיט, ותודה שנתן לי בהזדמנות הזאת גם את הקרדיט להחליף אותו. גדי, תודה. קיבלת פה את המושכות, זה לא תודה רבה. בו. יש לנו ברית כבר 30 שנה, גדי ואני, אז אני, אתה יודע מי... חבר'ה, תקשיבו, אתם יודעים, יש לא מעט מאמנים שאתה יכול להגיד להם, היא ככה וככה וככה. אחד המאמנים שאני באופן אישי, ואני מודה ומתוודה, שאני משוגע עליו, שאני חושב שהוא איש כדורגל ענק, שהוא מאמן גדול, שעד היום לא הצליח למצות את מה שבקבוצות גדולות. איש כדורגל, שהוא רואה שחקן בועט, הוא כבר יודע, אם הוא טוב או לא טוב, זה יובל נעים. ואני מעמיד אותו ברשימה אחת, ואני לא אומר את זה בגלל שיובל על הקו. אני מעמיד אותו בגלל שאני חושב כך, ומי שמכיר אותי יודע, ברשימה אחת עם המאמנים הישראלים הטובים ביותר, ואני מדבר על יוסי אבוקסיס, ואני מדבר על מי עוד יש לנו מאמנים ש... בחר. אגב, בחר, אוקיי, בחר יש לו כלים. אני מאמין שאם יובל היה לו את הכלים של בחר גם. ברור. אבל, יובל נעים, מה שלומך? אהלן, תודה רבה. עם כל המחמאות האלה, אתה יכול, חביבי, להיות רגוע עכשיו. לא, אבל אני רוצה להתחיל, יובל, אני רוצה לשאול אותך שאלה מקדימה. אגב, שחר גרינברג נמצא איתי, וניסן קניאס. שאלה מקדימה. דור נתן פה באמת ככה בריף לפני שעלית לשידור, ואני רוצה לשאול אותך שאלה, למה באמת יובל נעים לא מצליח להתברג בקבוצות הגדולות? רגע, אבל זו שאלה שתוכנית להיות בעוד חמש דקות. אה, סליחה, תן לי לשאול אותו. יובל, עזוב אותך. אחר כך נשאל עליך, הוא לא האישו. הוא לא הסיפוק, הוא ידבר איתנו. שחר, שאלה מצוינת, היא כתובה אצלי פה, כמו שקורה, ב-50 שאלות שיש לי אליו. אבל יובל, קודם כל, מה שלומך? הכל בסדר? אשקלון בלחץ? לקראת אקו? לא, לא בלחץ. אנחנו חושב שאנחנו מתחילת השנה מראים יבוא לטובה, אבל אנחנו צריכים לדעת לתרגם את זה לנקודות. מקווה מאוד שנעשה את זה השבוע. וואו, והשבוע הזה אקו, וצפית באקו מול מכבי חיפה. אתה יכול להסביר לי מה ראית? האמת, עד עכשיו אני לא הבנתי מה ראיתי. אתה גדול, איזה ענק. צודק. מכבי חיפה, ברור לכולם שמכבי חיפה רחוקים מאוד ממה שהם טיפו ומה שכולם טיפו. דורן, אתה שאלת אותי לפני המשחק מה נראה לך שיצא, ואמרתי לך שיצא 3-0. נכון, ואני הופתעתי מהאימור הגרוע שלך. אני אומר, טוב, מה לעשות? אני חושב שבאמת, אקו היו מאוד טקטיים, מגיע באמת קרדיט לשלומי דור, עשה עבודה פנטסטית. מכבי חיפה עוד לא מוצאים את הנוסחה, אני חושב שהם צריכים למצוא את הנוסחה. אתה יודע, כל הכדורגל הישראלי כל שנה מחכה למכבי חיפה, וכל שנה מחכה בסתירה. זה לא רק אוהדים של מכבי חיפה.
גם כל אלה שאוהבים כדורגל יודעים שזה מועדון מאוד מסודר, מאוד מושקע, עם שחקנים צעירים מאוד מאוד טובים שלדעתי לא מקבלים מספיק קרדיט, וכולם מחכים למכבי חיפה, ומקווה מאוד שלפחות בתקופה האחרונה היא תגיע. יובל, אבל למה? למה לדעתך? באמת כמי שמנתח כדורגל ויודע כדורגל, המועדון הזה עם כל כך הרבה כסף לא מצליח להרים את עצמו, זה שנה, זה פתיחת שנה שביעית ברציפות, לא מצליח, יובל, למה? מהזווית שלך? מהזווית שלי, לפעמים יש שם לדעתי השחקנים שיותר מדי טוב להם, יותר מדי מפונקים, ואז קשה מאוד לדרוש מהם. לדעתי, מכבי חיפה בונים סגלים יותר מדי גדולים, ואחר כך למאמן קשה מאוד להתמודד איתם. הרבה מאוד שחקנים צעירים שכביכול צריכים לבנות עליהם, לא נותנים להם את ההזדמנות, מביאים שחקנים מבחוץ. אם אתה שואל אותי, מכבי חיפה צריכה שתי מגינים תוקפים. הביאו את מבוקה. מבוקה אולי כן, אולי הוא טוב וחיפית, הוא חלש מאוד הגנתית. אני חושב שאומרי בן ארוש עושים לו עוול. אומרי בן ארוש לא יכול להיות מגן שמאלי. אומרי בן ארוש יכול להיות אחד הבלמים. לא מגן שמאלי. מכבי חיפה צריכים מגן שמאלי שיודע לתקוף. אומרי בן ארוש הוא שחקן טוב, אבל עושים לו עוול כבר הרבה מאוד שנים, ואמרתי את זה גם של מכבי תל אביב. אומרי בן ארוש, זה מעניין. אחד מהבלמים, לא. אבל הביאו אותו כמגן שמאלי. אולי רמי גרשון עכשיו ישחק שמאלי, כי רמי גרשון יותר מתאים אלו לשחק. גם רמי גרשון לא מתאים להיות. אבל בנבחרת הוא שיחק מגן שמאלי. נגד האיסלנדים, נגד הגבוהים. אתה יכול לשים גם את רמי גרשון חלוץ מרכזי, אבל זה לא התפקיד שלו. מגן שמאלי זה לא התפקיד שלו. רמי גרשון, התפקיד שלו, אני תמיד שלוקח שחקן ותגיד לי, מה התפקיד שאתה משחק בו הכי טוב? הכי טוב, לא, אני יכול לשחק פה ופה ופה. רמי גרשון, התפקיד הכי טוב שאתה משחק זה אחד מהבלמים. וגם רמי גרשון, אם מכבי חיפה יצפו, שהוא יהיה מגן שמאלי תוקף, וזה לא יקרה. צודק, הוא גם איתי בשביל לעשות את הפעולות האלה. אז מה עושים? אז אין מגן שמאלי, שחררו את צאן, ושי בן דוד, אגב, זה אותו קטגוריה, אתה מסכים איתי? הוא גם בלם יותר מאשר מגן. אני לא יודע בדיוק מה עושים, אבל ברור לכולם שמכבי חיפה צריכה לראות הרבה הרבה יותר טוב. לא יכול להיות שנגד הפועל עכו לא באתו פעם אחת לשער. זה נתון מדהים. אבל יובל, תראה איזה חלק התקפי. הוא אלה, ככה, הם ניצחו שבוע אחר שנייה, שבוע שעבר בשני משחקי אימון, כבשו 9 שערים. ניצחו, רגע, רגע, 4-3 את נתניה, ו-5-0, נכון? את דבריה. 9 שערים כבשו, אותה רביעה אגב, קלונס, מי היה שם? דמרי, ורמוט, כן, אבל במשחק מול הקבוצה, בוא'נה, לא סוגרת כמו בליגה, מה אתה רוצה? אז הוא נתן להם לשחק גם מול עכו. קודם כל, אני חושב שהשינויים האלה בהרכב, משחקי בית, איזה קבוצה שסוגרת, קבוצה שפותחת, מגרש לא מגרש. אני חושב שזה מיותר. שחקן שהיה טוב וכבש שערים, והקבוצה רצה וניצחה, לדעתי הרכב צריך להמשיך. עכשיו יש המון דברים שאתם לא מזהים בין שחקן שיש לו שם לבין היכולת שלו. השמות מאוד נוצצים, אני מסכים איתך. אני חושב שמבחינת סגל שחקנים, מבחינת שמות, לא מבחינת יכולת, מכבי חיפה יש לו את הסגל הכי טוב בארץ. אתה יכול לשאול את כל הקבוצות, מבחינת סגל שחקנים בשמות. סגל מפלצתי. השאלה, איך מתרגמים את זה ליכולת. וביכולת, היכולת לא מספיק טובה, אז אני לא... אוקיי, אז אתה עכשיו, יובל נעים, אני שם אותך בכובע של גיא לקראת רעננה, יעמידו שם אוטובוס, גם יצופפו, מה עושים? כל השחקנים הכי טובים משחקים. כל השחקנים הכי טובים משחקים, רוקם יצא משחק וסויליך משחק, ומשחקים דרך האגפים, ומשחקים במהירות. ומי שישקיע באימונים, ומי שיראה שמגיע לו לשחק, לתת לו לשחק בלי לפחד. שחקני מכבי חיפה, אם אתה שואל אותי, זה כל שנה, למה? אני גם מתאכזב, אני באופן אישי. אני כל פעם אומר, בונה, עוד פעם הם הצליחו לעבוד עליי. אני אומר לך, שאני ראיתי את המשחק עם הפועל עכו, אני לא האמנתי למה שאני רואה. אני רואה את המשחק, ואם היום, אם עכשיו תגיד לי לנצח אותו, אני לא יודע. אני ממש לא יודע, אני יושב ממום מול הטלוויזיה, ואני מצפה למכבי חיפה דורסנית, שבא עם המגרש בעכו מכיל 5,000, היה 5,000 מחיפאים ו-500-600 מקומים. צודק. מעל המותר, בכזאת אווירה, אם אני הייתי שחקן, אני אומר לך שאני הייתי רץ 15 קילומטר במשחק. ואם השחקנים האלה לא מצליחים, במשחקים כאלה, נגד קבוצות, כל משחק הוא קשה, שלא יחשבו שיבוא ויהיה להם קל, אבל... יש להם יכולות, יש להם את התנאים הכי טובים, יש להם את השחקנים הכי טובים, ואם הם לא יכולים לבוא ולנצח קבוצות בסדר גודל של עכו,
אז יש בעיה קשה מאוד. יובל, המאמנים לאורך זה, מאמן שמיני כבר גילו זנון, אם אני לא טועה, נכון? בשבע שנים. המאמנים קורסים כאן, למה? אולי צריך באמת איזה דמות כמו אלי אוחנה שתהיה מעליהם. לא איזה קרלסן אחד שמביאים אותו, לא יודע מאיפה עם כל הכבוד, ומשחיל לנו אולפסונים ואלושים, וואציק זה של שחר גרינברג. אני רוצה רק... לא, לא, רגע, רגע, לא, לא. אבל אתה יודע, אתה תגיד את... רגע, אתה תגיד את אותו דבר. כן. אם עוד ארבעה מחזורים, המכבי חיפה לא תשתנה, וזה יישאר אותו דבר כמו הפועל הקוס, אתה תגיד גם השחילו אותנו. כן, אבל השאלה שלי... זה מה שקורה פה. קודם כל צריך לברך את ינקה לשחר, על זה שהוא הלך על הנושא הזה של מנהל מקצועי, והוא רצה גם להביא גם ההוא. זה נפל, הסיפור הזה נפל, זהו. זה לא נורא לי קשה. הוא ניסה, בדיוק. זה לא נורא לי קשה, זה התחלה של דרך. אני מאמין שבעונה הבאה כן יהיה פה מנהל מקצועי, וזו התחלה של דרך, וזה מה שצריך. אוקיי, הוא נתן לגיא לוזון את המושכות. במועדון כדורגל שמושקע ב-30 מיליון יורו, לא יכול להיות שרק אחד יקבל החלטות מקצועיות, נקודה. עכשיו, שאלה לי לך, יובל, למה מאמנים קורסים? אולי הם קורסים תחת הלחץ, ובאמת צריך לתת להם לידם, לצידם, דמות מבטיח כזו, כמו אלי אוחנה, שתשחרר אותה מהלחץ. עם מי, עם כל הכבוד, גיא לוזון אמור להתייעץ? נכון שהוא הביא את העוזר, מי העוזר שלו שם? אסף נימני, שהוא מוכשר, ונכון שיש לו את דוידוביץ', ונכון שיש לו את, זה לא מספיק. את מאמן הכושר. אבל לכל אלה לא יכולים לבוא ולהגיד, גיא, תעשה אחרת. הם יכולים אולי להמליץ בקטנה, אבל אם יבוא מאמן, דמות מקצועית, כמו אוחנה, שיש בביתר. השאלה אם הוא יסתדר עם זה, והשאלה אם... לא, הוא חייב, אתה לא מבין שחייבים לעשות את זה. אז איך כל המאמנים קורסים פה? אני רוצה לשמוע מה אתה אומר, יובל. אין מתי קסם לשום דבר. גם היו פה מנהלים מקצועיים שנכשלו, היו פה מאמנים מחוץ לארץ שנכשלו, היו פה מאמנים ישראלים שנכשלו. זה תשובה, זה לא סבנג וגמרנו. כמו שבמשחקת ישראל חושבים שיהיה סבנג וגמרנו ואין שום תהליך, גם במכבי חיפה. אתה רואה שמנסים כל פעם לשנות, להביא שחקנים וזה לא הולך. צריכה להיות דרך, צריך להחתים מאמן שהם מאמינים, צריך להחתים מנהל מקצועי שהם מאמינים שהוא טוב, לתת לו את הזמן שלו. זה לא סבג וגמר, אתם רואים. כל פעם באים, מחליפים 20 שחקנים, מביאים 20 שחקנים, מחליפים, ושום דבר לא יוצא. אבל עוד פעם, אני חושב שזה קצת מוקדם, צריך לתת את הקרדיט לגיא. עד מתי? עד שיאנקלה יחליט. לא, עזוב, זה ברור. זהו. עד מתי? האם אתה חושב שגיא יכול באמת למצוא את הנוסחה? כי יש לי תחושה שגם הוא קצת מבולבל בתקופה האחרונה, ואגב, זה לא אותו גיא על הקווים. תכף אנחנו נדבר עם דן ולנסי, המאמן המנטלי. גיא לוזון מנסה לשנות קצת את השגרון שלו על הקווים, ונהיה מתון, יעני סטייל, מכבי חיפה. מולסטן. אני חושב שגיא מנסה להיות מתון, זה פוגע במכבי חיפה. גדול אתה. הביאו את גיא לוזון בקטע של להטריף את השחקנים, ואני ראיתי ב-1-0 שהוא יושב, והעוזר שלו משלב ידיים. זה לא מתאים לגיא לוזון. גיא לוזון בשביל להצליח, צריך להיות גיא לוזון. הוא לא יכול להשתנות, הוא גם לא צריך להשתנות. איזה ענק. אם אתם שואלים אותי, קומרו מי, למה אתה לא משתנה? אני לא רוצה להשתנות. אני יודע פה בסדר בי, אני לא רוצה... זה העסקת חבילה משלוקחת יום עליים. זה אני. אם יבואו ויגידו לי, שב על הכיסא עם עניבה ואל תזוז, אני אומר לכם שאני לא שווה שום דבר לקבוצה. ענק אתה. יובל, אתה חייב לנו עוד תשובה, אבל אנחנו עוד נדבר איתך בהזדמנות, כי אנחנו צריכים לצאת לחסויות וצריך פרנסה כאן, למה ניסן קניאס. זה חסות, רגע, זה חסות קצרה, אומרים לי, אז אתה נשאר, שנייה, אל תרד לשום מקום. התוכנית בחסות רכב כליל. מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק. טוב, חזרנו כמובן לתוכנית הספורט, ואתם כאן ספורט ברשת כמובן, עם ניסן קניאס וכמובן שחר גרינברג ויובל נעים. יובל, אני רוצה לגעת איתך בנקודה, הבנו, אמרת גיא לא לשנות, אבל נגע שחר, ואני רוצה באמת לשחר, אתה יכול לחזור לשאלה כדי שנוכל... אני חושב שהוא ענה לך בשאלה הקודמת. הוא אמר שהוא לא ישתנה, אין בעיה, אבל מתי נראה אותך באמת? כי אתה יודע שאם ייתנו לך קבוצה גדולה, אתה תצליח, אתה איש כדורגל. אי אפשר שלום. מי שמבין כדורגל יודע, טביב מבין כדורגל מצליח, דודו דן מבין כדורגל מצליח, אתה מכלום מצליח, הפועל קורא, אשקלון מכלום. מי שאיש כדורגל הוא נטו מצליחן. אני צריך לקבל את ההזדמנות, שאני אקבל את ההזדמנות, נראה אם אני יכול להוכיח את עצמי. ולמה אתה לא מקבל? זה לא הגיוני. הוא עוד יקבל, א', אני חושב שהוא עוד יקבל. אני אגיד לך גם למה. כי אם אתה מסתכל, אתה יודע שכאן סבבים של מאמנים. הסבב אוטוטו נגמר. אני לא רואה דם חדש בשוק המאמנים, אתה יודע, אין כאן עכשיו איזה 40 מאמנים חדשים שעלו מליגות נמוכות, אין.
והמאמנים כמו יובל נעים, הם חיים את הליגה, הם יודעים, הם מכירים, הם, אתה יודע, ובסופו של יום הוא יקבל את ההזדמנות. וכמו שהוא אמר, אני חושב שהוא נתן תשובה מצוינת, הוא אומר, שיתנו לי את ההזדמנות, ואז אתה יודע, ואז הוא יצטרך להוכיח, ואז הוא יראה אם הוא באמת שווה את זה או לא. אבל בלי הזדמנות אי אפשר, זה כמו שחקנים שיושבים על הספסל ומצפים שהם ייתנו גולים. אין כזה דבר. אז יובל נעים, איש יקר, אז אתה יודע, שלומי דורו הוא גם חבר שלנו, ושבאמת הטוב ינצח, אבל אין ספק מצפה לך משוכה לא פשוטה, יש להם שחקנים גבוהים, יש להם שחקנים מצוינים, בהחלט אתה ראית את זה, נאחל לך בהצלחה במשך הדרך ושתשאיר שוב. מה זה? אני חושב ששלומי דורו קונה כל שתי משחקים ונצח אחד, ענק, ענק, ענק. יובל, תודה רבה. אגב, אימור לגבי מכבי חיפה רעננה? אחד גדול, אבל זה לא חוכמה. גדול, אבל אחר כך נדבר אחרי, לפני מכבי תל אביב. עוד שבוע שקט איתם. יש לי עוד שאלה, אני רוצה את יובל עוד שאלה. בבקשה. אם ינצחו את המשחק הזה, אז יגידו עוד פעם, מכבי חיפה חזרו לעצמו. נכון, זה מה שאמרתי. בדיוק, בדיוק. אז מה עושים? ואז תבוא מכבי תל אביב, ויהיה עוד פעם, לא, דווקא נגד מכבי תל אביב זה משחק שאני פחות חושש. גם אני פחות חושש. גם אני? פחות חושש במשחקים האלו. תקשיב טוב, גם אני. אגב, יובל, ליבי ליבי אליך על ההפסד נקודות מול באר שבע. אתה לא יודע כמה החזקתי לך אצבעות. אמנם בזכותך הרווחתי ארוחה ליאל ברקוביץ', וזה כיף. כי יאל נתן לי חטפור. נתן לי חטפור. אני שבועיים יושב עם יובל. להרוויח ליאל זה טוב. וממריץ את יובל. וואלה. אבא שלי איך לשחק, אל תקלה להם. אין, איזה מלך אתה. יובל, תודה רבה לך. רגע, שאלה חשובה היא באופן אישי. יובל, אתה בתור מאמן שעברו אצלך לא מעט שחקנים צעירים וקידמת ונתת להם את הבמה. כשאתה מסתכל על מכבי חיפה, הקטע הזה של שחקני בית צעירים שאנחנו יכולים להגיד להם, אתה יודע, באו מהבית, גדלו, נשמה וזה, אני חושב שזה כבר עבר מהעולם, אבל בכל זאת יש איזה ערך מוסף לשחקני בית צעירים. מכבי חיפה זה כמו ריק, אין. כל שחקן בית טוב נותנים לו 2-3 משחקים, זה לא מתחבר, זורקים אותו החוצה להשאלה. שאתה מסתכל על הדברים האלה, איך אתה רואה את זה? זה טעות, זה נכון. אגב, רז מאיר היה אחד המצטיינים אצל יובל נעים. נכון. הפך אותו למגן מצוין. נכון. פה הוא לא רואה דקות. אני חושב שהם מביאים שחקן מבחוץ, נותנים לו הרבה יותר קרדיט משחקן בית, וזה צריך להיות לדעתי הפוך. שחקני בית צעירים צריכים לקבל את הקרדיט, ולהוביל את מכבי חיפה. הבסיס צריך שחקני הבית ולא שחקני החוץ, וברגע שאתה מביא שחקן מבחוץ, אתה חושב שהוא, בזכותו, הוא ימשוך את הקבוצה, אתה טועה ואתה רואה שזה לא קורה. אני חושב, כמו שאמרתי, הבסיס צריך להיות שחקני הבית, ולמכבי חיפה יש מספיק שחקנים צעירים טובים שיכולים להוביל אותם להישגים, ובטוח להישגים שהם עשו בשנים האחרונות. יובל נעים, תודה רבה לך ובהצלחה כמובן להישאר בליגה, זה הכי חשוב. הלוואי. ויאללה, ראש בראש, אתה ושלומי דורה. תודה רבה לך. חבר'ה, רגע, אבל אם דיברנו על צעירים, אני רוצה להעלות שם של שחקן מכבי חיפה שקצת נעלם לנו מהרדאר. עמית זנתי. איפה הוא דורון? איך הוא יכול לשחק עם כל השחקנים? עמית זנתי, כוכב כדורגל, כן? תקשיב, זה... אז אני לוקח את הדברים שאמר... יש פה סיפור. בוא, עמית זנתי, מכיוון שיש איתנו אורח יקר מאוד, איש מקצוע ממדרגה ראשונה, תכף תבינו רק את הרזומה שלו, תבינו על מה מדובר. על עמית זנתי, בואו נדבר מחר בעזרת השם. זה סיפור בפני עצמו, סיפור שלצערי הרב, אתה יודע, יש פה לא מעט קטעים של... לא, אבל אתה יודע, אוהדים יושבים בבית, שואלים איפה זנתי. אז עמית זנתי, כרגע, כל זמן שהוא לא חותם, הוא לא בסגל, וחבל מאוד. אז עמית זנתי עושה טעות קשה שהוא לא חותם. אז כן, אבל יש שחקן חייב צריך לשחק. דרך אגב, זה לגיטימי מה שמכבי חיפה עושה. ראשית כן, אבל אנחנו עם האנליסט ועם האיש הביצועיסט, ובאמת איש שכל כך מכיר את שפת הגוף, ובכל מקום שהוא בא, היה דשא. זה אפילו במכבי חיפה, הפחות טובה, הוא הצליח להיות שותף כאן לגביה. דן ולנסי, איש יקר, ומה שלומך? שלום, ערב טוב. אני, רגע, טעיתי במשהו, היית שותף לטריפל של מכבי תל אביב, אם אני לא טועה. אליפות היסטורית של הפועל ירושלים. תזכיר לי עוד דברים ששכחתי, מכבי חיפה. דורון, אנשים יתחילו להתקשר, הם ירצו לעלות על הקו. איזה פתיח לדן, איזה פתיח ליובה, לאוהד. אני את האנשים, אין לה. תוכנית, היום זכית, דן, זה תוכנית הפרגונים. זכית, 250 שקל. אבל זה אנשים של הכדורגל, יובה זה איש של כדורגל. דן ולנסי הוא שם ידוע. דן ולנסי כן. זה היה ידוע, כן. ודן, אתה בטח יושב בצד, אתה כמובן בעיסוקים שלך, ועם כל השחקנים שאתה מטפח, זה, בזמנו זה תומר חמד, אלמו כהן וכו', ובאמת, תן לי את התשובה, אתה רואה בחוץ, מבחוץ את מה שקורה במכבי חיפה, והיית בתוך המועדון הזה, מה עושים? מה יהיה? למה זה ככה? למה ככה, מה? למה הקבוצה נראית ככה? למה הקבוצה לא מצליחה להתרומם? למה גיא לוזון צריך להפוך את אורו ופתאום לא להיות אותו גיא שהכרנו ומשתולל על הקווים, ואתה יודע, נמצא, אתה יודע, כאילו סטייליסט, זה לא עובד. אני
מה, מה הסיפור? תכף ניגע גם בגיא. תראה, דבר ראשון, מכבי חיפה הגיע לפני 8 שנים לפיק של מועדון כדורגל לא הכיר בישראל. הייתה פה ממש קבוצה אירופית. היה פה מועדון אירופי והיה פה לא רק סטנדרט, אלא היה פה גם ביצוע ושחקנים שממש נתנו פנטזיה וגם חוויה לכל קהל האוהדים, חוויה אמיתית. זה הרגיש פתאום כמו מכבי תל אביב בכדור, מתחיל להיבנות משהו כמו מכבי תל אביב בכדורסל. ואחרי זה הגיעו השנים הקשות והנחיתה חזרה, לא רק לא נוסעים לאירופה, אלא גם הליגה פה, זה היה פה אובדן זהות, אתה יודע, ונפילה. עכשיו, מכבי חיפה האוטופית היא גם קבוצת התקפה מצוינת וחכמה עם שחקנים סמי אירופאים, וגם קבוצת הגנה מחויבת. עכשיו, מכבי חיפה הרבה שנים לא שם. יש הרבה מאוד שחקני הגנה מצוינים שלא תורמים התקפית, יש המון שחקני התקפה מצוינים שלא תורמים הגנתית, והרמה הכללית והסטנדרט ירד, וזה אתגר מאוד גדול, כי היום אנחנו הבנו בכלל, בשבר הגדול של הכדורגל והכדורסל ביחד, שאחד, אנחנו הרבה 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 פחות טובים ממה שאנחנו מרגישים. ודבר שני, זה שאנחנו מתעסקים המון בטקטיקה, ומעט מאוד ביכולות, ובשיפור יכולות, ובפנטזיה, ובעוד העולם הולך לליגות יותר ויותר התקפיות, ויותר ויותר גולים וחמישיות, אנחנו עדיין עסוקים, אתה יודע, בלנסות לעשות טקטיקה הגנתית מובהקת, עמידה אחת. אתה מבין? ואז מה שקורה זה שרוב הכישרונות גם יוצאים מסורסים. אתה איפשהו אומר, ראיתי אותו בנוער מדהים, היום הוא לא דומה לעצמו. לפני שנתיים הוא היה שם מדהים, היום הוא לא דומה לעצמו. וזה קאץ', אתה מבין? זה לא קשור לבן אדם אחד ספציפי שהוא טוב או לא טוב. עכשיו נשאלת השאלה, מה בא קודם? קודם מכבי חיפה היפה, או קודם מכבי חיפה המנצחת? צריך רגע להתחיל ממשהו. כשאני הגעתי למכבי חיפה, המצב היה, אתה יודע, אתה זוכר, היינו במחזור 10, מתחת לקו האדום, הרבה שחקנים מדהימים, וזה נראה קטסטרופה. עכשיו אתה מתחיל... נעשה סדר, רק הגעת אחרי כל הבלגן עם אתר, ורוני לוי, ובניון, וכל מה שהיה שם. מחזור 10 ולמטה, כן. ורק נתניה היו מתחתנו, וזה היה נראה לא טוב. עכשיו אתה מסתכל על הסגל, יש 10-12 חלוצים, כולם בעלי משכורות ואגו ושחקנים טובים. רק 3 יכולים להיות על הדשא. 3 ביציע, 3 בספסל. זה מצב של היום גם. כן, ואז אתה אומר, יש פה חוסר איזון מוחלט, יש לך רק 20 וקצת שחקנים בסגל, 6 הכי טובים שלנו ממורמרים, לאף אחד גם אין ביטחון, אתה יודע, אף אחד לא יכול לשחק 20 משחקים ברצף, 30 משחקים ברצף, זה לא יכול לקרות, כאילו הם לא, אם 2 משחקים לא נותנים גול, הוא יוצא, נכנס, ההוא, זה יוצא, לא מצליחים למצוא את עצמו. לא, מכבי חיפה לא מגייסת את השחקנים הכי מודרניים, אלא את השחקנים הכי יפים. שחקנים מודרניים היום, הם קודם כל עובדים בשביל הלהקה. קודם כל אומרים, גם אם אנחנו נשחק נגד קבוצה יותר טובה ונגיע לאירופה, אנחנו ניתן כתף עוד יותר, אנחנו נלחם עוד יותר. וזה אולי ההבדל ההסתכלותי, בכלל שאני מסתכל, תסתכל ביותר גדול, על ההבדל בין מיכאל אוחנה לזנתי שדיברתם עליו כרגע. אתה מבין? ברמת הכישרון, שניהם כישרון ענק, ענק, ענק. עכשיו תרבותית, אתה הולך להפועל באר שבע, אתה בא להילחם, אתה נהיה כמו רדי. ומיכאל אוחנה עובד ונלחם ורץ, הוא עדיין ילד, הוא עושה שטויות, הוא עושה, הכל בסדר. אבל יש פה בן אדם שמתאים את עצמו להתמודדות אירופאית. אבל שם, רגע, רגע, אבל הקבוצה חייבת גם, אבל הקבוצה, הפועל באר שבע גם עזרה לאוחנה להתאים את עצמו. היא נתנה לו את הכל. לא, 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 זירו טלורנס לברק בחר, זירו טלורנס. קבוצה אלופה. אל בלבל את המוח, ילד בן 19 הולך, לא רץ, לא נלחם, לא מפרק, לא יכול לשחק. מה זה, זה מכבי חיפה, מה זה, מה, אתה מבין? כן, אבל מיכאל אוחנה לא היה כזה באשדוד, אתה מבין? מיכאל אוחנה היה כזה באשדוד. וכל מי שסופר מספרים ובודק יכולות, מיכאל חואנו הוא חיית חדר כושר וחיית עבודת אטלטיקה ועובד מעולה, ונחמן עשה אותו חצי שנה קשר אחורי. הוא לא במקרה בנבחרת, אבל דן, אתה מקרוב... לא, אבל אתה מבין את הקונספט? בוודאי, איזה שאלה, אי אפשר שלא להבין. שמע, אנחנו עמומים, אנחנו פעורי פה, וגם אנחנו מקבלים תגובות מאנשים, עד כמה זה מדויק. אבל אנשים טובים, אתה מבין, גם אנשים טובים, זה לא משהו אישי. ואז אני שואל בסוף את רוני, רוני,
אתה צריך להתמודד מול החלטה מאוד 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 קשה. אתה לא תוכל לעשות את שני הדברים. אתה לא יכול גם לשחק יפה וגם להצליח. אם אתה משחק עם היפים, אין לנו מספיק רצון, נחישות, הקרבה, אופי, חטיפות כדורים, שער נקי, חטיפות וגולים, גולים בקרנות, אין את זה. או שאתה רוצה לנצח, ואז אתה תקבל הרבה ביקורת, כי הרבה כוכבים לא ישחקו. עכשיו בוא נתקדם, ברשותך. מכבי חיפה... תראה איזה צעד אמיץ, תראה איזה צעד אמיץ רוני לוי לקח, ואמר, אני מבטר, בקטע הזה הוא אמר, אני מבטר עליי לטובה תואר. אמרתי לו, רוני, אנחנו הולכים עד הסוף, ומי שמכיר את המספרים של כל סוף העונה של מכבי חיפה, כולל הגמר גביע, להוציא באמת משחק אחד, אתה יודע שאפשר לדבר עליו, על ה-6-0 מול מכבי תל אביב, מכבי חיפה דרסה פיזיולוגית את מכבי תל אביב בגמר גביע. לגמרי, זה מה שהיא מכרה במשחק. זה מה שהיא מכרה. זה לא היה יפה, וזה גם לא מזכיר למכבי חיפה את מכבי חיפה הגדולה. אבל קודם כל, אופי. קודם כל, גישה. ושימו לב שבגמר הזה, חלק גדול מהכוכבים לא שיחקו, ושובל גוזלן שיחק. דן, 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 ברשותך, השיחה המרתקת הזאת, אני לא יכול לוותר עליה, שנייה פרסומת ברשותך, כי זה הפרנסה של ניסן ושל שחר, ובבקשה תחכה. דקה. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. להתעורר בכל בוקר לכל רחש הגלים ולחיות את החיים הטובים. יורוטאוור, מגדל היוקרה החדש של חיפה, מול הפארק, נגיעה מהים. שבוע המחירות הגדול בימים א' עד ו', 10 עד 15 בספטמבר, בין השעות 10 בבוקר ועד 10 בערב, במשרד המחירות, רחוב דרך צרפת 63, דירה חדשה, החל מ1,170,000 שקלים בלבד. לפרטים חייגו עכשיו, כוכבית 9435, יורוטאוור. הסטנדרט החדש של חיפה מול הים. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר. שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר. שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס, עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. מתם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. פותחים את השנה עם שדרוג מתנה, טויוטה אפגרייד. מתקדמים למגוון דגמי טויוטה ונהנים משדרוג לדגם גבוה יותר ומחמש שנות אחריות מתנה. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. מתה מוטור, סוכנות משנה טויוטה. כפוף לתקנון המבצע. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. עוד פעם גדי נס, גדי נס בחופשה. לא יחנו לברק בשבילך. נו לגדי לנוח, גדי. תחליף בקשה את הפרסומת שם. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל מכיוון שאנחנו, אני לא רוצה לגזול דקה מהשיחה המרתקת עם דן ולנסי, אז דן, אנחנו חוזרים אליך, אתה איתנו? כן. אני רוצה לשאול את דן שאלה, ניסן. דן, קבוצה שמושקעה בה כל כך הרבה כסף, כמו מכבי חיפה, בערך 25 מיליון יורו, אתה חושב שזה מספיק שמאמן אחד, טוב ככל שיהיה, יהיה הפוסק המקצועי היחיד? בקשר למה יש סוף? בקשר להכל. להכל. להכל, להבאת שחקנים, לצוות רפואי, למי עולה מהנוער, הכל עליו. המאמנים מתרסקים פה. אם אנחנו מדברים פה על מנטלי, אז זה נטל מאוד מאוד חזק להעמיס על בן אדם אחד את כל האחריות הזאת. דן, הם לא... מי העוזר מאמן שלו? אני לא מכיר אותו, לא יודע מאיפה הוא הגיע בכלל. דן, הם לא עומדים בזה. מקבוצת ילדים, אני לא יודע מאיפה הוא הגיע. גם רוני לוי, עם כל הכבוד שעבדת איתו, ללא העזרה שלך, כי הוא זה שהזיק אותך, הוא קרס. ראית מה קרה שנה אחר כך שלא היית פה? הוא קרס מההתחלה, לא היה מאמן מנטלי לידו, שיעזור לו. אגב, למה אין מאמן מנטלי גם פה? אני לא יודע מה מנטלי, אבל אני חושב שצריכה להיות... אבל בוא, אני רוצה לשמוע מה אתה אומר על המאמנים שקורסים פעם אחר פעם, וכל הזמן הם הופכים להיות הבעיה. אני מסתכל על זה מזווית אחרת. בסדר? בואו נחשוב רגע בנעליים של בעל הבית. אוקיי? נשאלת השאלה של מי הנכסים? של מי השחקנים? הם של המאמן או של המועדון? של המועדון. יפה. ומכאן אתה יכול לפתח, סתם לדוגמה, את ג'אבר עטה מגיל 6 עד גיל 23, קפטן נבחרת האולימפית, ובגלל שאתה בעל הבית, ואתה קובע את סגל השחקנים, כי אתה מפתח אותו ויש לך הרבה
רצונות, שיהיו שחקנים מקומיים, ויהיו שחקנים טובים, ויהיה אופק, ותהיה בריאות. אז אתה קובע את הסגל, ולכל מאמן שאתה מביא, אחד, אתה אומר לו, זה זהות המועדון. אנחנו התקופיים, אנחנו מפרקים, אנחנו ככה, אנחנו ככה. זה מתאים לסגנון שלך, לא מתאים לסגנון שלך? מה אתה אומר? אתה מציב לו סטנדרט, אתה אומר, זה אנחנו, מכבי חיפה. ואתה גם עוצר את האפשרות של אנשים אחרים ששולטים בפרויקטים של החיים שלך. עכשיו, אם אתה עושה את זה, וזה נקרא מנהל טכני, ובגלל זה הומצא ניהול טכני, לשמור על הנכסים ועל האופי של המועדון, ולא לתת אפשרות למאמן שלא מצליח להגיד, כולם פה חרה, הכל בו זבל, בוא נחליף. נכון. ואז מה זה להחליף? זה לקחת את הילד שלך שאתה מגדל אותו מילדים, אוהד מכבי חיפה ראה אותו בנערים ובנוער ובאולימפית ובזה, פתאום מגיע מישהו, אומר לו, טוב, זורקים אותו הביתה. אז בעולם הפסיקו עם זה, כי אומרים, הנכסים הם של המועדון. והחשיבה היא של המועדון, והאסטרטגיה של המועדון, והמואמן שיבוא לאמן. יבוא לאמן. נכון. תגידי, דן, אבל רגע, אתה חייב לתת בכוכבי, דורון. מכבי חיפה גם השנה הלכה לכיוון הזה. זה שלא יצא, לא עם מוניוז, לא עם פלנס, לא עם ההוא, לא עם ההוא, לא עם ההוא. מנסים ליצור מציאות שונה. זה שניסו, בוודאי שניסו. אגב, גם גלאזר... אבל עדיין ניסו וזהו. אגב, גם גלאזר... עוד פעם גיא לבד. אגב, גם לגבי גלאזר, אני לא בטוח שגיא לוזון זה זה שרוצה להרכיב אותו בכל משחק. יכול להיות שזה גם הנחתה מיותר גבוה מגיא, כי זה גם איזושהי מדיניות של מועדון, ואני גם מקבל את זה. גם אלישע עשה עם המדיניות הזאת וראית מה קרה. מאמן צריך ללכת עם אני המאמין שלו. לא, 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 לא. נבחרת זה שונה מקבוצה. תקשיבו רגע. זה סיפור אחר. בסדר, תקשיבו רגע. בכל מקום, עכשיו בעולם, מה הכוונה שהנכס הוא של המועדון? זה הילדים שלך, זה הבנים שלך. ולכן, הצוות הרפואי והצוות המטפל ומאמני הכושר ומאמני התחזוקים והפיזיותרפיסטים הם כולם של המועדון שעובדים פה. שהם יודעים את התיק הרפואי של כל השחקנים, שהם מחוברים עם כל הרופאים, שיש פה מערך שעובד, נכון? Mm-hmm. עכשיו, אף אחד לא יכול, גם אם מוריניו מגיע עם רופא ועם צוות רפואי שלו, במקרה הטוב זה בנוסף לצוות הרפואי של בעל הבית. וברגע שאנחנו מעבירים את הדבר, אתה מבין שמבחינת שחקן, מבחינת מערכות, זה לא נורמלי. עכשיו, מה קורה? נגיד עכשיו, גיא לוזון לא יצליח. יכול לקרות מצב כזה. אז עוד חצי שנה זורקים את כולם הביתה ומביאים חדש? בצערנו הרב, זה מה שיכול לקרות. בגלל זה אני אומר שזה לא יכול להיות, רק אחד. זה מה שעלול להיות אבל. נכון, ואז אתה אומר, אני חושב, ואני חשבתי, וזו הייתה אסטרטגיה שלי, וזה מה שהצגתי גם. למכבי חיפה אמרתי, רבותיי, תראו, המצב של הכדורגל הישראלי הוא מאוד לא טוב. מצד אחד זה קטסטרופה, מצד שני זה הזדמנות נדירה. זה הזדמנות נדירה לבנות דור חדש בריא שמבוסס על מכבי חיפה. וגם על אנשים שבדי-אן-אי שלהם רגילים לקחת דאבל. עכשיו, שחקן שסיים נוער של מכבי חיפה הוא רגיל לשחק את כל המשחקים עד הסוף עם ציפייה לזכות. נכון. זה תרבות, וזה אופי, וזה גישה שנורא קשה לפתח אם אין לך את החוויה הזאת. והם מאומנים ברמה גבוהה, ויש מחלקת נוער גבוהה. אמרתי, זה הזדמנות לבנות את זה על, עכשיו, לא על חבר'ה בני 18, על כל החבר'ה שנשכחו בחמש שנים האחרונות. עכשיו, יכול להיות שג'אבר וגוזלן וזה נקודתית כרגע, הם עוד לא הכי משופשפים. אבל אני אומר לכם כבר היום שהמספרים שלהם הם מהטובים בליגת העל. זאת אומרת, מול התחרות יש פה על מה לבנות. עכשיו, תחשבו שנעבוד עם כולם, כמו עם תומר חמד ועם אלמוג 3 שנים. אז יש 7, 8, 10, 12 חבר'ה ירוקים מהטבע, שהקהל מחובר אליהם מלידה. יהיה בסיס, נכון. וגם אין שאלה אם הם יתנו את הגוף. זה מה ששאלתי איתי. אין שאלה מהקפטן, אין שאלה על מוטיבציה, אין שאלה על ריצה. נכון. אין שאלה מראשון. ואם כל העומק הזה שאתה נותן לנו ומקרין פה, ואנחנו מקבלים מאות הודעות כאן של אוהדים, אני שואל אותך שאלה איך אחד כמוך לא ממשיך במועדון. רוני הביא אותו. רגע, אז מה? מה זה עם רוני? לא, מועדון. אז הוא מכיר את זה. זה לא... תראה, בסופו של דבר היה פה עניין של הסתכלות של קונספט ותפקיד, ואני חשבתי שבשביל שאני אוכל לממש את הפוטנציאל שלי, ולזה אני נאמן גם כן, אני רציתי אולי מדי גבוה, אבל רציתי להיות המנהל הטכני, ואמרתי את זה ליאנקלה ביום הראשון, שבסופו של דבר אני לא, אתה יודע, כמו שמוצג לכם, מאמן מנטלי, אני עובד כמאמן טכני אישי של עשרות ספורטאים, מדליסטים אירופאים ועולמיים וספורטאים שמגיעים גבוה. ואני מרגיש שיש לי את האפשרות לעשות את זה, ולבנות פה ספורטאים, את אייל ברקוביץ' ואת חיים רביבו, אני לא יכול לעשות, כי הם כל כך, זה דבר שקורה מעצמו, זה כישרונות על.
אבל אני אומר לכם שקיאל ותומר חמד, יש פה אצלנו בחיפה עשרות על עשרות. אגב, גם את תומר חמד כפספסו, אפשר להגיד, כי לא העריכו לו את החוזה בזמן. כן, זה היה פשוט. עידה בשבילי לא נפצע, אז הוא גם לא נותן לו לשחק. אני אומר, עזוב תומר חמד, זה עשרות על עשרות של ילדים מדהימים שלוקחים אליפות. יש כאן כישרון מטורף. מחלקת הנוער של מכבי חיפה, המחלקת נוער הכי מפורסמת. אבל זה לא חוכמה. אבל זה כי זה נתקע. ולעלות אותו. זה גם אלה בני ה-20, וגם אלה בני ה-21, וגם אלה... מה היה קורה אם לא היינו מחליפים כלום? מפתחים פה 10-12 חבר'ה, וברגע שהם בשלים, מביאים 5 ברזילאים במיליון דולר, שלום מכבי חיפה. נכון, נכון, זה הכי פשוט. ואני אומר, במקום... זו בנייה נכונה, אבל זה לאורך שנים, זה לא... אז לאורך שנים, מה, עדיף 6 שנים ככה. השנה, אני אומר, ואני אומר, תוך כדי התהליך, תארים מיד. הילחמות מיד, וכבר בשנה הרקובה הזאת של חיפה, הלכנו חזק מאוד ושיחקו הרבה ילדים, זה לא היה יפה. נטע לוי. אבל הגענו ל-1-4 ועשינו גביע. ואמרתי להם, זה נקודת התחלה. למה אנחנו מביאים את כל השחקנים במלא כסף שאף אחד לא רוצה? ואם הוא לא רוצה, למה הוא לא רוצה? למה מה, ג'ורדי קרויף הוא טיפש? ברק בחר הוא טיפש? טוב, ערך קיום. היא לא גבוהה כבר, זה מה לחפש כוכבים? בוא נאהב את בנינו הנהדרים. ואני אומר לכם, במכבי חיפה עובר את מבחן האופי הכי מטורף בעולם. אני לא ראיתי קהל כזה ששש שנים מקבל סתירות לפנים, והעידוד שלכם מטריף. ארסנל. רק שם יש ככה. ונגר נותן להם פיצוצי לפנים ואופר בוקינג. אותו דבר. זה ארסנל, זה ליגת אלופות. ארסנל זה קרוב לתארים. ארסנל זה גביע כמה וכמה שנים. כן, אבל אין תארים באנגליה. זה תקציב, זה תקציב 9, תקציב 12, זה לא תקציב 1. צודק. זה לא תקציב 2. ענק. ארסנל הפוך, ארסנל זה מישהו שתקציב 9 שהרגיל אותנו לחשוב שהוא אחד הגדולים. דן יקירי, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה המשכילה, על השיחה העמוקה. וואו, איזה איש כדורגל. חבל על הזמן. תקשיב, לא ידעתי עד כדי כך. נפלאים שם. אנחנו מקווים מאוד גם לראות אותך בקרוב מאוד בתפקיד, וכמנהל טכני, אם זה לא במכבי. עזוב, זה כבר עזוב. לא, לא, אני מדבר בכלל בקבוצות כדורגל, כי אנשים כמוך צריכים להיות בכדורגל. זה לא יכול להיות שהם הולכים לאיבוד. לא יכול להיות שהם לא. עם כל הכבוד לכל מי שהם מביאים פה וכולי, הכל טוב ויפה. על הפילוסופיה שהוא דיבר, אולי אפשר ליישם את זה בנבחרת. אבל חובה, לא רק בנבחרת, זה עוד עמוק. אבל אני רוצה להודות לך, דן ולנסי, אתה איש יקר, אתה איש שאני מחזיק ממנו מאוד. תודה רבה לך, ושנה טובה. שנה טובה. ביי ביי. ביי. אנחנו יוצאים כמובן לפרסומות, ונחזור, וגם נגיע בפועל חיפה, כמובן, כי גם אוהדי הפועל חיפה מזמסים, אז ניתן להם גם את הכבוד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. פותחים את השנה עם שדרוג מתנה, טויוטה אפגרייד. מתקדמים למגוון דגמי טויוטה ונהנים משדרוג לדגם גבוה יותר ומחמש שנות אחריות מתנה. מטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. מטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה. כפוף לתקנון המבצע, להתעורר בכל בוקר לכל רחש הגלים ולחיות את החיים הטובים. יורו טאוור, מגדל היוקרה החדש של חיפה, מול הפארק, נגיעה מהים. שבוע המחירות הגדול בימים א' עד ו', 10-15 בספטמבר, בין השעות 10 בבוקר ועד 10 בערב, במשרד המחירות, רחוב דרך צרפת 63, דירה חדשה, החל מ1,170,000 שקלים בלבד. לפרטים חייגו עכשיו, כוכבית 9435. יורו טאוור, הסטנדרט החדש של חיפה מול הים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. טוב, אנחנו כמובן חוזרים לתוכנית הספורט, ואתם יודעים, עם כל הכבוד למכבי חיפה ולבעיות שלה, יש פה קבוצה אחת בחיפה, חבר'ה, לא, שהיא... לא, לא, רגע, לא, רגע, ש... לא, לא, עכשיו, נכון היום. כן, שנייה. חכה, בסדר. ניסן, עם כל הכבוד... צודק. בוא, עכשיו, מהפועל חיפה... היום הפועל חיפה מסתכלת על מכבי חיפה, ממרומי הטבלה. בסדר גמור, לא, בוא, אז מגיע עם קרדי. נכון לנקודת זמן זו, הפועל חיפה זה קבוצה הלוהטת של חיפה. לא יעזור כלום, ואיך שאתה לא רוצה, ואיך שלא נסובב את זה, זו האמת. ו... לא רק של חיפה. יחד עם ביתר ירושלים, משחק העונה, מיני משחק העונה, אני לא רוצה. כן, בדיוק. מול ביתר
ירושלים, והמון קרדיט, המון קרדיט אני אומר, אתם תגידו איך ש... זה לבעלים של הפועל חיפה, יואב קץ, והיום אני מפרגן, ולא במקרה, כי יואב קץ אני הולך איתו שנים, על גבי שנים, מאוד סיפור של אבי רצון, כשהוא היה מנחה, לקחתי את יואב איתי שיוכירו אותו כולם, ויואב איתנו על הקז, על הקו. יואב, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? ראשית, אני מחליף פה את גדי נס. מזל טוב בג'וב החדוש. יואב, אל תהרוג את... אני בטוח ש-you're gonna do unbelievable job. Journalist, now you're gonna be the best broadcaster in Israel. Great. תודה, תודה, נשמה, אבל אני לא רוצה להיכנס לנעליים של גדי, אני סך הכל בתי זמני, מחליף את גדי ואני עושה את זה. גדי קרוב, לא רחוק מיואב עכשיו. גדי מספר... גדי בדרך. גדי בדרך לארצות הברית, אגב, יואב, עם ביבי נתניהו, אתה בטח גם חסיד של ביבי נתניהו, אז הם יוכלו לבקר אותך שם בוושינגטון. אבל אנחנו נועדנו כאן להפועל חיפה, הקבוצה באמת התוססת. יואב, מה סוד הקסם שלכם השנה? בוא נגיד ככה, גם בשנה שעברה היה לנו קבוצה מאוד מאוד טובה, ואם אתה משווה את התוצאות מול מכבי חיפה, גם שנה שעברה מתוך 6 נקודות בליגה, אנחנו לקחנו 4 ומכבי חיפה קיבלה נקודה 1. אבל אני לא הייתי רוצה להשוות את זה, אני הייתי אומר שבבניית קבוצת כדורגל ההחלטות הנכונות, 70% מההחלטות הן מתקיימות לפני התחלת השנה, ורוב זה בבחירת שחקנים והתלקית של השחקנים. והבטינג אברג' שלנו, הבטינג אברג' זה מונח מבייסבול, האחוז ההצלחה שלנו השנה היה מאוד גבוה, ואני חושב שזה למעשה עשה את ההבדל. אוקיי, אז בוא נתקדם לקראת ביתר ירושלים, יואב. אתה לא יודע אם ציפית או אם תכננת שיהיו לך 9 מ-9. אמיתי, אתה בדרך כלל גם מחשב, הכל באחוזים. ציפית? בוא נתחיל עם זה. אם ציפיתי ל-100%, לא ציפיתי ל-100%. זה מאוד מאוד קשה בכדורגל להגיע ל-100%. אני שמח שאנחנו הגענו, ואני מקווה אחרי המשחק הרביעי לשמור על ה-100%, לשמור על 4-4. וכאשר אתה רואה שאתם הולכים להיפגש מול קבוצה תוססת, קבוצה עם 15,000 אוהדים, שחוזרת לשחק בטדי עם ההתלהבות, עם אלי כהן ואלי טביב ואלי, כולם אלי שם, ואלי יוחנה רק בלי אלי כהן שלך, מלפני כמה שנים, מלפני שנה אלי כהן. אבל עם כל האלי, האלים האלה, תקשיב, זו קבוצה היום, תוססת, מפחידה, איך אתם הולכים לעבור את המשוכה הזו? תראה, זה באמת קבוצה מאוד מאוד טובה. עם האלי או בלי האלי, זה קבוצה מאוד מאוד טובה. אני יודע שלפני שנתיים היה לנו משחק מאוד מאוד קשה וניצחנו שם. אני מקווה שנחזור וננצח השנה. אני חושב שיש לנו שחקנים שהם שחקנים מאוד מאוד טובים, ש... ואם יתמודדו זה יהיה מאוד קשה, כי ביתר קבוצה מאוד מאוד טובה, היא בהחלט בהחלט פייבוריטית, קבוצה טובה במגרש שלה עם קהל שדוחף, אבל אותם דברים היו לפני שנתיים ואנחנו ניצחנו. יואב, עכשיו אחרי שאתה בפתיחת העונה, בוא נאמר בפתיחת העונה הציפיות שלך בטח הוא להתברג בפלייאוף העליון, לתפוס מקום חמישי שישי, האם עם האוכל הגיע התאבון ולהפועל חיפה שאיפות, אולי לקרוא לכיוון המקום השלישי הרביעי, שהוא יכול להיות יותר ריאלי להפועל חיפה בכושר הנוכחי, ביכולת הנוכחית? אני לא הייתי הולך לאליס אין וונדרלנד עדיין. עדיין זה רק המחזור השלישי, ובואו כשנהיה במחזור ה-26, אז נלך לאליס אין וונדרלנד. אבל בינתיים בואו נשאר עם הרגליים על הקו. מה שאני רואה מהפועל חיפה עד עכשיו... מחזור שלישי... שזה לא במקרה, לא במקרה היא צברה את הנקודות האלה. יכולת של הפועל חיפה היא יכולת טובה. אם היו מנצחים במקרה, אז הייתי אומר, אתה יודע, זה באמת חלומות. קבוצה תוססת. אתה רואה שיש קבוצה ונראים טוב, והם לא סתם צברו את מלוא הנקודות. זרים, זרים. אני צופה, ואני לא סתם אומר שהם יהיו באזור המקום הרביעי חמישי גם בסוף העונה. אבל יש לי שאלה אליך, יואב. אתה יודע, טביב הוא מאוד מאוד דומיננטי ומשפיע על המאמן. יש כאלה שאבי לוזון משפיע. איפה אתה רואה את עצמך בעניין הזה? כי אני יודע שגם אתה בלא מעט מקרים קובע, והדברים בסופו של דבר מצליחים. זאת אומרת, איפה הגבול שלך? בוא נגיד ככה, אתה רוצה לעזור, ואתה רוצה שבסופו של דבר יהיו החלטות הנכונות, לא החלטות אימפולסיביות. הניסיון שלי הוא בעיקר מכדורסל.
והרבה דברים נניח שאני, כדורסל ברמות הגבוהות, כשאני שחקתי כדורסל, שחקתי ברמות הגבוהות, גם בארץ וגם בארצות הברית. אבל אני חושב שהיו לי כל מיני רעיונות שדווקא שאבתי אותם מכדורסל, שלא, אף פעם לא קפיתי על מאמן שום דבר. המלצתי לפעמים כאן, המלצתי שמה, במקרה האחרון למשל המלצתי לניר על השוודי להסיט אותו לקשר. כן. כן, וזה עבד, ניר היה פתוח. מדהים, יואב קאץ, שהוא לא איש כדורגל, ממליץ לניר קלינגר. לא, הוא איש כדורגל. לא, הוא לא נולד בכדורגל. בסדר, אבל עם השנים. כמה שנים הוא כבר בעלים של מועדון, זה מועדון לא פשוט. הוא היה כדורסלן בינוני, נכון יואב, בינוני הוא טוב. אני הייתי בינוני, עכשיו אתה מעליב אותי. יואב, אל תשכח שאני ועמית מצפה, עשינו לך בית ספר בכדורסל, שניים על אחד. יואב, תספר להם על המשחק כדורסל שאני מצפה ואני שיחקנו מולך, מה עשינו לך שם? בואו נגיד ככה, אתם אחד נתלה על יד אחד, השני נתלה על יד השני, ובסוף הם הפסידו, אני חושב, 7-8. תקשיב, זה אריה, לשחק מולו, היית שחקן מצוין, והיית גם בנבחרת ישראל, ויואב, אנחנו מאחלים לך המון, המון, המון הצלחה. אנחנו רוצים לראות את מכבי, רוצים לראות את הפועל. איך אמרת, זה מה שיש לנו בעיר, זו התרבות שלנו, כאן צריכים לראות. ההצגה הטובה ביותר בעיר היום, זה הכדורגל. הדרבי החיפאי זה עדיין המאורע החברתי הכי חשוב בעיר לדעתי. לגמרי, אני מסכים איתך, ויואב, אני מודה לך מאוד על השיחה שהקדשת, ובעזרת השם, אם אתם רוצים טקו מנצחים, אנחנו מעלים אותך כבר ביום ראשון, כדי באמת לברך, אני מקווה מאוד. אז תודה רבה לך, יואב קאץ. תודה רבה לכם. ביי ביי. טוב, אני רוצה כמובן לתת קרדיט כמובן לחברי הצוות ולמפיק ולטכנאי ולניסן ולשחר ולטכנאי היקר שלנו שעד עכשיו אני מנסה לזכור את שמו, אבל זה בסדר. וכמובן לגדי נס שוב, שנתן לי את ההזדמנות כאן למלא. היית מעולה, לקחת, לקחת בשתי ידיים את ההזדמנות. כל הכבוד. לא, זה הכל בהשראה של גדי נס כמובן. כי גדי, אתה יודע, אני מנסה קצת להדביק את המרץ של גדי. גדי זה גדי, וגדי אנחנו אוהבים אותו, וניסן זה ניסן, ובנדור זה בנדור, ושחר זה שחר. אז תודה רבה לכולם, אוהבים אתכם, אנחנו נשתמע מחר לתוכנית לא פחות חמה, ובמיוחד אחרי מסיבת עיתונאים שיש למכבי חיפה בשעה 16:00, תקשיבו. התוכנית שודרה בחסות רכב כליל. מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק.